לכם, האוטובוס ייסע לאט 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 לאט. מצד ימי לכם יש פה מקבץ אחד, רואים למעלה ממש מעל האוטובוס, רואים או לא? עשה שגם האחורים, האנשים יושבים מאחורים לראות, לא, יש עוד בהמשך, אנחנו נראה עוד פה. כן, הם הולכים לנו, כמה זה, אנחנו הגענו בסוף התקופה שלהם. למזלנו עוד נשאר, בדרך כלל באפריל אין דבר כזה. סע, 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 סע,